סביבון סוף סוף סוף. אנחנו ננהוג בצד שזה סביבון סוף סוף. שינו בקבוצה שלנו בגלל שהבנות חבר'ה, תראו, כל התמונות ש... בדרך שלנו להם את זה.
אתה הופכו? אתה יבון ילדים. טעים? גם עליך. להתראות. רגע, נכון. קחי את הטלפון, נמרו בטלפון. זה עם ישראל. 01 42 09 27 69. פנסיונר צעיר, יצאתי לפנסיה, 4 ילדים, 7 נכדים, תודה רבה. מרמת גן, כן, בנצר פירני, נשואה +3, עובדת עם ילדים בעייתיים. לא. אהוד. קוראים לי אהוד, אני גר באילת, אני רמת גני, בעברי. אני רוצה להגיד לכם שאני שמח לראות את כולכם פה, אני מתרגש ברמות שאתם לא מבינים. חשבתי שאני מתעלף במגרש החנייה. שמחתי לראות במיוחד כמה אנשים שהיו קרובים אליי. אני מתרגש מאוד, אני שמח מאוד. גר באילת, רווק, יש לי ילדה, זוגיות טובה, ברוך השם. תודה. אוהבים אותך. אוהבים אותך גם. יורם לא השתנה, ממשיך לרקוד, נשוי +3, 2 גרים בתפוח, המשפחה השלישי חדר כושר, רואה את כל החתיכות והוא רואה אותם, הוא עובד בכל מיני מנהטנים ופלוס נכד ונכדה, לפני חודש נולד לי נכד. מזל טוב. ותאמינו לי שאני מתרגש לראות אתכם. יונה נכנסה לאוטו, אני התרגשתי. את יונה אני אהבתי וזה לא יעזור לאף אחד. יש ילדות שלא... ואני שמח לראות את אסתר טאבו. תאמיני לי. ובפרט את אליאז ואת כל החבורה הזאת של התמונות, שאתם לא יודעים כמה זה מרגש לראות פתאום את כולם בצורה כזאת ונזכרים על העבר וגם רואים. צביקה, תודה רבה שבאת, תאתר את דבורה, זה מאוד חשוב. הרבה נחת ובריאות. אני אביבה, וקודם כל מאוד מאוד התרגשתי שעליזה התקשרה אליי ואמרה לי שיש מפגש, כי מאוד רציתי לראות את כולם פה. כולם פה זכורים לי טוב מאוד, במיוחד את נוגה שהייתה איתי בחדר, פרידה, אביגיל, דרורה, כמובן עליזה, את כל הצרות שהיינו עושים לכל הבנים. שהיית עושה לנו. וכולם
כולם סני, את כולם אני אי אפשר לשכוח אותם פה, באמת, זו ילדות הייתה הכי... הייתי מוכנה שזה יחזור עוד פעם אחורה, כל התקופה הזאת. זהו, אני נשואה, יש לי 4 נכדים ו5 בדרך, 2 בת ו2 בנים. רני מן מנצר סירני, לשעבר באר שבע, מ-76 אני בנצר סירני, נשוי לשעבר, 4 ילדים. היום מי נשוי בגיל? לא ממהרים, לא, אנחנו מכירים את זה. יש לי בן גדול, בן 40, ועוד 2 בנים, ובת שמתקדמת בחודש הבא, 3 נכדים, ואני שמח לראות את כולם פה. אודי. נשואה פלוס 3, שאיבדתי 1 בדרך, מפקחת על הבנקים למשכנתאות, באזור הצפון. אל תתקשרו אליו. ואני שמחה מאוד לפגוש את כולם, לא משנה בשמות, את כולם, ואני מאוד מתרגשת, זה ממש כיף לי לראות אותם. אני שרה עזרא, נשואה פלוס 4, יש לי 5 נכדים, ואני מאוד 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 מתרגשת לראות את כולכם, ומאוד שמחתי שהצלחתם לאתר אותי בטול כרם. ראית? לא, אני תמותה פה. אימא, 3 בנות, 6 נכדים, מבסוטית, טוב לי, שמחה לראות את כולכם ואוהבת את כולכם. שלום, אני שמואל נגרקר, הבאתי את עצמי לבן ברוך, נשוי פלוס 5, 4 נשואים מתוך 5 ילדים שלי, יש לי 7 נכדים, וגר בלפיד, באושר עם אשתי וכולם, וטוב לראות אותך. אימא ל3 ילדים, 6 נכדים, נכדה 1 נשואה, בקרוב אולי נינה, וזהו, ואני שמחה לראות את כולם, כמו שאני מכירה, וזהו. אני ויקטור אלון מעכו, נשוי פלוס 3, 4 נכדים. אני עדיין עובד בהנהגת ההסתדרות, למי שיש בעיות בעבודה תפנה אליי, ואני הכי הרבה שמח, אני יושב פה עם חברתי, מאז אנחנו בני 12. ואני שמח לראות את כולם. אני שייקה. קום. למה אתה לא גם שייקה? ו? 4 ילדים, 14 נכדים. ושמח לראות את כולם, מרוגש מאוד. נילי שלמה, 4 ילדים, 5 נכדים, אוהב את כולם, מתגעגע לכולם, אשתי, זהו. אני מבקש את שלמה, חייב להגיד גם מילים. טוב, שלמה אגוזי, הייתי מדריך של חלק מכם בשנות ה-60, אם אני לא טועה 64, הייתם למעשה מחזור שני, כי לפניכם היה מחזור 163. עכשיו הייתי לא מזמן במפגש קודם שהיה בנצר סירני, והיה לי מאוד מעניין ונחמד לראות, אבל אני בדמיון מחזיק אתכם לא רוצה להגיד ילדים, נערים, נערות. כשהסתכלתי פתאום ראיתי שחלק מכם צומח או לרוחב או לעובי, אמרתי זה הגידול לא טוב, משהו פה משובש. אבל הגעתי גם למסקנה שאם רוצים להיות כמו שרוצים, אז צריך לעשות סגירת פה, לא תפירת מעיים, אלא תפירה בקצוות של הפה, צריך להרביץ ביסים גדולים, אלא טיפין. טוב, אני נשוי לשעבר,
כמו שמישהו אמר פה. ברוך הבא למשפחה. כן, תודה. ויש לי 3 בנות ובן, יש לי 4 נכדים, עכשיו נולדה לי נכדה 5, והילדים שלי מפוזרים מארצות הברית ועד כל מיני מקומות בארץ. זהו. איפה הקוקו? איפה הקוקו? ערב טוב לכולם, שמי שלום שוורץ. רמת הדסה, בגאווה, התרגשות עצומה, ופשוט דמעות, שהחלטנו אני ועליזה להקים את הנושא הזה. לא חלמתי, בכנות אני אומר לכם, שהגיעו כל כך הרבה, ופשוט אני בהלם, מודיע לכם אני בהלם. כי הענות הייתה מצד כולם מישירה כטלפון, הייתה התרגשות מהצד השני. זה פשוט מדהים חבר'ה. וחבר'ה אל תשכחו, כמעט 50 שנה, ו47 ליתר דיוק. אז נפגשנו לפני 20 שנה, פנים השתנו, אנשים נעלמו לנו בדרך באיזשהו מקום. אבל אני פשוט מתרגש, ואני מודה לכולם שנהניתם לבקשה שלנו והגעתם לפה. תודה רבה. קוראים לי אלברט דנינו, מכירים אותי בתור אברהם, מרמת הדסה, אחרי זה גבעת חיים. יש לי אישה פלוס 3 ילדים, 2 נכדים, חי בשלווה, עובד, ונהניתי לפגוש פה את אנשים. תודה רבה לכם. קוראים לי אליאס בן מויאל, מרמת הדסה, גבעת חיים, נשוי פלוס 3 ילדים, נכדה 1. אני שמח לבוא בפעם הראשונה למפגש כזה, ואני מתרגש מאוד עם כל החבר'ה ולהמשיך יחד ליצור עוד איזה מפגשים יחד עם כל החברים. ואני רוצה עוד דבר אחד, למסור החלמה לשלום שוורץ ובריאות ואריכות ימים. שמי אבי פוללי, מקיבוץ גבעת חיים, מרמת הדסה בעמק. אני באמת מתרגש לפגוש את החברים, ואני מסתכל על התמונות, איך היינו פרחים ואיך נהיינו. זה כיף הזה לראה. נהיינו קוצים. אני מסתכל על התמונות, ואני אומר, תראה איזה יפה. רגע, אני כאן. אלי, נהיינו בני אדם, בני אדם, זה הכי חשוב. זה נכון. אני באמת מתרגש להיות עם החבר'ה. מה זה פעם? אני פנוי, פלוס 4 נכדים, 6 ילדים. ערב טוב לכולם. החברה הראשונה שהצעתי לחברות הייתה זה לא חברות, זה נישואים. באמצע הכיתה הוא קם ואומר, עליזה לוי, את רוצה להתחתן איתי? היה לו 15. קודם כל, אני מצטער ששתי חבר'ה שלנו, אחד קוראים לו רבי, שהוא לא איתנו, ולפני כמה זמן איבדנו את אחינו גדעון, ואני רוצה מפה להגיד לו שאנחנו איתו מפה, שהוא חיבר בינינו, נגע בעדינות וגישר בינינו, והיה חלק מאיתנו. ואני מרגיש אותו, ואם רותי לא פה, שהוא איתנו. זה דבר אחד. אני רוצה לברך את שלמה שהוא בחיים, ורוצה לפגוש אותו עוד 20 שנה. אמן, אמן. איך? הרופא שלי. שמי ברוך כנראה, אני גרוש במועדון של שלמה. יש לי 2 ילדים, דור ואדם, ויש לי חברה טלי. בקשר לכל הבנות שאני הצטרפתי להם, מה זה אני מצטער? מה זה אני משתתף בצער שלא הצטרפתי לכם יותר?
בשירותים. אני מתבקש לראות אתכם. אני יכול להגיד לכם, המפגש הזה, יש פה נגיעה של רגש שאי אפשר להביא אותו מאף מקום. באנו ילדים בני 13, 14, 15, כל אחד עם הסיפור שלו, עזב את הבית ונפגשנו. אני מרגיש כל אחד מתנהג לפה כאילו 50 אחים, 50 אחיות, וכל אחד אוהב את האנשים שנמצאים פה. אני מברך שאני עברתי חלק מהחיים שלי איתכם, חבל שלא נפגשנו יותר בשביל ליהנות, אבל זה הזדמנות. תודה רבה. ארבעה נכדים, גר ברעננה. היום אני מנהלת דבר כזה, אבל הייתי ברמת הדאגה, מי שזוכר אותי, הייתי מנהלת היום. ראש מהשעה, גרה בראשון לציון. והפלא הוא בעצם שאחרי שחילקו אותנו לקיבוצים, יצא שנפגשנו שוב, שני הקיבוצים, והתארגנו למפגש כזה. המפגש הוא בעצם מפגש שאני לא חושב שהרבה אנשים שיצאו ממחזורים כאלה עשו אותם, ולכן אני חושב שזה דבר מוצלח שעלינו עליו והמשכנו איתו. לא הייתי חוזר החוויות או הדברים האלה כדי הרבה זמן. בסך הכל החוויות שלנו ברמת הדסה עם המדריך גוזי, וצביקה שהוא היה מדריך של בית ירדן, אני לא טועה? העמק. סליחה. בכל אופן, הקיבוץ בעצם הוסיף לנו ערב טוב לכולם. אני דרורית אליהו, אימא לילדה, ויש לי כבר נכדה בת חצי שנה, ואני גרה בגבעתיים, ואני שמחה שסוף סוף נפגשים כולם, חוץ מהחבורה המצומצמת שתמיד אנחנו נפגשים, ושיהיה לנו המשך ערב טוב. הייתי ברמת הדסה בבית העמק, והלכתי לגבעת חיים, ואני בקשר עם חלק גדול מהחבר'ה. יש לי 3 ילדים, יש לי 2 נכדים, בובונים. זהו, ואני מה זה נהנית, מה זה מתרגשת, וליוויתי את כל המסע הזה. היו ימים שלא יכולתי להירדם, הייתי נשכבת במיטה והייתי אומרת, איך הגעתי לזה, ואיך הגעתי להוא, ומאיפה נזכרתי בשם הזה. זהו, ואני מודה לכולם, איזה הענות ואיזה בכיף כזה, כולם שמחו לתרום, להביא ולעשות. תודה לכולם, ממש תודה. תודה לך, עליזה, שהקמת את הערב הזה. תודה לכם. תודה לכם. שמי חיה מדינה, נשואה לאבי מדינה, 37 שנה, אימא לבן ובת עם 3 נכדים, גרה בירושלים, כתבת עיתון, ועם המון אמוציות לכל אחד ואחד פה. ותודה.
ויונה. אני הגעתי לגבעת חיים בערך 2 לפני שהתגייסנו לצבא. יש לי גן ילדים ברעננה, גן פרטי. יש לי 3 בנות ובן. הבת שלי חיה במינכן, חיה שם חיים טובים, עם 2 נכדים. זהו, וממשיכה לעשות כיף, ונהנית לראות את זה. שמי יוסי שטרית. ברורי השקט. שוהם, אל תשכח. שוהם שטרית לשעבר. גרוש, טרי, 2 בנות עם נכדה. עם נכדה אחת. איך אפשר להתרכז? שמח לראות את כולם. תפוס. מקווה, תפוס, כן, תפוס. ואני מקווה להיות פה, לראות אתכם בהמשך. הקול שלך? לא? רוצים ביחד? לא. ובכלא ביחד. נשואה פלוס 3 ילדים, חיה באושר, וסבתא לנכדה פלוס בדרך. ועדרת בני זקן. קוראים לי סמי, חזרתי מקנדה לפני 10 שנים, הייתי 25 שנה בקנדה. אני חצי פנסיונר, יש לי אישה מקסימה, 40 שנה. אני מנהל מחלקה של מזון, מתעסק במזון, מנהל של מחלקת מזון, רק במזון, ויש לי 2 בנות, 4 נכדים, ושאלוהים ייתן לנו עוד הרבה שנים להיפגש ככה. ותודה לעליזה שארגנה את כל העסק הזה עם סלום ואדון יוסלה. זהו. הלו. הנה, כולם שומעים אותך, תדבר. אורי! איך אתם עושים את זה בלעדיי? חבל שאתה לא פה! זאת דרורית מדברת. אורי, זו דרורית. דרורית? כן, שלום אורי. שכחת, אה? הוא לא שכח. אורי זה אביבה, מה שלומך? אביבה רוזליו. אביבה רוזליו. אורי, אתה יודע כמה אנשים, כמה אנחנו מחכים לך, חבל שלא באת. מעל 50. מעל 50. השיגו את כולם, רק אתה חסר. לא, אורי היה בירדן, אתה לא זוכר? פעם הבאה שאנחנו מרגילים אתה חייב לבוא. אבל אנחנו כבר נהיה בני 80 אני חושבת. ולא בגיל 60. אבל אורי לא נורא, אנחנו נארגן לך דיסק, יש דיסק מוקלט, הכל מוקלט. תביא לי רגע. אורי. אני רוצה לברך את כל אלה שיזמו את המפגש, שלום, ועליזה, ויוסי. אני מברך אתכם על המפגש הזה, על היוזמה, באמת, כל הכבוד. כן ירבו מפגשים כאלה. להכניס אותך לחבר'ה שלנו? לא, תודה מותק. יש לי קודם כל שאלה, יש מישהו שנסע לתל אביב ויש לו מקום אחד פנוי? כולם צריכה לארגן לה פטרנט אחרת עם מצב. אז קודם כל אני רוצה. אם יש מישהו שנוסע לתל אביב ויש מקום פנוי שיגיד... יש פה הרבה תל אביבים. אני לא יודעת, הנה, אף אחד לא עונה. עליזה, אני מבקש שקט. בואי תעמדי לידי. אז אמרתי, קודם כל אני שמח לפגוש את כולם, וכשעליזה צלצלה ואמרה שיש מפגש, אני אמרתי, אני מבטל הכל, למרות שאני היום הייתי צריך להיות במקום חשוב, אז אמרתי... את מביכה אותי. קודם כל זה וזה כל הכבוד ליוזמה, והלוואי וכל פרק זמן מסוים תעשו את זה, כי זה מאוד חשוב. לי קוראים גרבי יהודה, אני אבא ל4 ילדים, ל6 נכדים, גרוש באושר. שקט, רבותיי, שקט. ילד צביקה פרץ, מדריך בית העמק לפני הרבה שנים. ליבי באמת מתרחב כשאני רואה את התלמידים והתלמידות שלנו בפנימייה,
למשל, אלה שארגנו את הערב הנפלא, עליזה, שלום, יוסי, המשפחה שלי, זה דניאלה, 6 ילדים, 11 נכדים, אני רבת לרמת הדסה, וברמת הדסה אני התחתנתי. יש כאלה זוכרים, זהו, תן לי עצרת סבורה. בהזדמנות זאת אני מבקש פעם הבאה להזמין את דוד שגיא, כי גם הוא היה מדריך בית ירדן, ובוודאי יש לו תלמידים שלו כאן נמצאים. אתה זוכר אותו? זוכר אותו. אני כבר אמרתי לך. אוי, גוסי, זוהי גוסי, שלמה. קדימה. חבר'ה, צריכים להסביר ריבקתי. מתגעגע. חבר'ה, 5 דקות, באמת 5 דקות של ממש... 5 דקות, ברוך, מאז שאני מכיר אותך, אתה מפריע. מגיל 12, ברוך, לא השתנית. ראשית, אני רוצה להגיד דבר אחד. בני, שמע, 2 דקות. אם היו מצלצלים, והיו אומרים, חבר'ה, יש לנו פגישה עם אבו סוללי. עם אבו סוללי. אני. היו מגיעים אולי, למה? 3 4. כשאומרים שלום שבת, זה סמל. שלום שבת זה סמל. לא מותק, זה סמל. אנחנו ברמת הדסה ידענו, היה לנו שלום שבת, והיה לנו את אורי וקסי. זה אלוף א' ביעקוב, ושלום שבת, היינו חביבי רואים אותו בנבחרת ישראל. לא יעזור! שלום שבת, תדע לך, כל החברים האלה, כמו שאתה רואה אותם, אוהבים אותי. ואני חייב לספר לכם סיפור. ב-99, חבר'ה, סמי, נשמה. ב-99 הייתי בערב התוועדות של חב"ד. ואמרו, מי שקונה כרטיס זוכה טיסה לרבי לאמריקה. כמו כל יהודי טוב, קניתי כרטיס. וואלה, זכיתי לרבי. זה היה ביום חמישי, ביום שבת הלכתי לבית כנסת. אני לא יהודי דתי, אני מסורתי, לפעמים בא לי להיות בית כנסת, לפעמים הולך לים בשבת. והלכתי לבית כנסת, זה הכל משמיים, שימו לב. יושב על ידי חבר בבית הכנסת. והוא אומר לי, אלי, תעשה לי טובה. אתה עובד בתדינן, קח אותי ביום ראשון בבוקר, איתך אני אתך ללכת לבית חולים. אני אומר לו, מה יש לך צ'ק? הוא אומר, תשמע, גילו לי את המחלה בגביית הבית. ואני חייב ביום ראשון בבוקר ללכת לעבור ניתוח בשעה 10. סליחה, ביום שני בבוקר בשעה 10. קח אותי איתך ביום ראשון טרמפ לעבודה. אז אמרתי, אתה יודע מה? אמרתי, אני ביום שני בלילה טס לארצות הברית, לרבי מלובביץ'. תכתוב בקשה לרב, אני אעביר אותה. אתה יודע, כמו כל יהודי מאמין. כתב מכתב, ביום ראשון בבוקר נתן לי את המכתב. שמתי את זה בכיס. הלכתי לעבודה, הורדתי אותו בבית חולים, ואמרתי, תשמע, שיהיה לך רפואה שלמה, השם יעזור. יום שני בבוקר, לפני שאני אהיה בטיסה, אמרתי יום שוק, אני אלך לקנות כמה דברים. לפני שאני הולך טס, יש לי כמה דברים לקנות. ואני לא ראיתי אשתו בשוק. היא אומרת לה, לבנה, מה אתה עושה כאן? 10:15. ג'קי צריך לעבור ניתוח. ג'קי בבית. היא אומרת, מה זה ג'קי בבית? היא אומרת, שמע, בשעה 8 הכינו אותו לניתוח. הגיע הרופא, בחור צעיר, בסטאז', בחור בקים כיפה על הראש. ושואל את האחות, מה עושה החולה הזה כאן? הוא אומר, דוקטור, רוצה כאן ניתוח, יש איזה סיפור? הוא אומר, אני רוצה לראות את הצילום שלי. מסתכל על הצילום, הוא אומר, אני מבקש עוד צילום לעשות לבחור. הוא אומר לו, דוקטור, הוא נכנס לניתוח, אוטוטו, הוא מוכן, אחרי גילוח, אחרי הכנה. הוא אומר לה, אני מבקש עוד צילום. עשו את הצילום, נקי. נקי. עכשיו, למה אני אומר לכם את זה? זה כוח האמונה. כוח האמונה של בן אדם. זאת אומרת, הוא נתן לי מכתב.
אני לא יודע מה כתוב במכתב, עוד לא הגעתי לרבי ועוד לא מסרתי. בטח הוא ביקש רפואה שלמה, ביקש בטוח. בכוח האמונה, השם נתן